שלום וברכה לכל הצופים, פרשת שופטים, שום תשים עליך מלך. אומרת התורה, המלך הזה לא ירבה לו נשים. אומרת הגמרא בסנהדרין כ"א, שלמה המלך, הוא נשא את בת פרעה. בזמן שהוא נשא את בת פרעה, מלכות רומי התחילה להתפתח. הוא, שלמה המלך, היה מתחתן עם בנות מלכים, אחרי הגיור שלהם כמובן, כדי להיות בקשר עם הממלכות וכך להבטיח בימיו שיהיה שלום עם כל אומות העולם. שלמה המלך בימיו היה השלום. ובכל אופן אומרת הגמרא, כאשר שלמה המלך הוא נשא את בת פרעה, ירד גבריאל והוא נעץ מקלו בים ואז התחילה המלכות רומי למצוא את מקומה הגיאוגרפי על המפה אבל לא רק את מקומה הגיאוגרפי אלא גם את העוצמה של עשיו על חרבך תחיה אותה אומה שציערה את עם ישראל במהלך הדורות. הגמרא אומרת התורה מצווה אותנו ולא ירבה לו נשים. זה הציווי למלך. שלמה המלך, החכם מכל האדם, אמר אני כן ירבה. הוא הבין שטעם המצווה של המצווה הזו לא תקף לגביו. הוא ירבה נשים והם לא יגרמו לו להסיר את לבבו. באותו זמן שהוא לוקח את בת פרעה, מלכות רומי, מתפתחת וצומחת. אנחנו כמובן לא דנים ושופטים את שלמה המלך, אבל כן רוצים ללמוד לגבינו ומלמדים אותנו רבותינו. בעלי המוסר והחסידות, פרצה שנראית בסך הכל פרצה קטנה, לא משהו מהותי, משהו קטן, היא הבעיה. שהיא נתפסת בעיני האדם כמשהו קטן. היא נראית כקטנה, זו הבעיה. בזווית הראייה הלא נכונה, היא משהו קטן, התחלה קטנה, אבל היא שינוי גדול ואדיר ומהותי, ולא פעם, לדורות, את אצל אותו אדם שעושה שינוי. שלמה המלך נשא את בת פרעה, זה הנראה לא כל כך משמעותי, אבל לדורות לא כך הם פני הדברים. זה משמעותי. מלכות רומי מתפתחת מאותו זמן בו שלמה המלך נושא את בת פרעה. המעשים של האדם הם לא תמיד מעשה קטן ונקודתי כמו שנדמה לאדם. נדמה לאדם בסך הכל מעשה קטן, לא מהותי, אבל לא פעם מעשה הקטן הזה בעיני האדם הוא גדול מאוד במציאות כי הוא תחילת מהלך, תחילת מגמה, נקודת מפנה ושינוי קיצוני אצל האדם. לדוגמה, אדם סובל מהתמכרויות, הוא רוצה להיגמל מסיגריות, הוא אומר, אני כבר חודשיים, שלושה, חמי, חצי שנה, שנה נקי, לא מעשן, הוא אומר לעצמו, זהו, אני בסדר, אפשר רק קצת, רק טיפה. לא הרבה, אבל הקצת הזה הוא לא יהיה קצת, הקצת הזה יהווה נקודת מפנה ומגמה מהותית והוא רק משלה את עצמו בקצת, אבל הקצת הוא הפתיח לקראת ההרבה והנפילה הגדולה. האדם אומר לעצמו, אני מיד מתחיל ללמוד או לעבוד, אני מיד אתן יחס לילדים, אבל לפני כן, שיחת טלפון קצרה, משהו קטן. אבל הדברים הקטנים האלה לפני העשייה העיקרית והנכונה המדויקת והיעילה של האדם הם כמו היינו אומרים סוחטים את האדם, גוזלים את האנרגיה, גורמים להסחת דעת, מביאים את האדם למצב בו הוא כבר לא מרוכז והוא נגרר אחרי הודעה, אחרי שיחה, אחרי מייל, אחרי פרסומת, אחרי ואחרי ואחרי ו... ממחר נעשה שינוי. כך חמש דקות הופכים לחצי שעה, לשלוש שעות. נדמה לאדם שזו רק הסחת דעת של כמה דקות, וכך האדם. מאבד את זמנו ולא פעם את מטרת החיים שלו, כי כך נראה היום, אבל כך היה אתמול, וכך יהיה גם כן מחר, וכך יהיה עוד שנה. כי הרגלים של האדם נעשים מקובעים יותר ויותר. לכן אומר החפץ חיים באהבת חסד. למה רבותינו במדרש אומרים, כל מקום בתורה שכתוב ואתה, המשמעות היא תשובה. אם בתורה המילה ואתה כתובה, יש לחפש את משמעות התשובה, שינוי המעשים של האדם. תשובה באותו הקשר של אותו פסוק. מדוע כל פעם שכתוב ואתה, אין ואתה אלא לשון תשובה? כי התשובה ושינוי ההרגלים של האדם על מנת שיתממשו חייבים להיות ועתה. עכשיו, כעת, זו העבודה. להפנים שלא עושים שינוי עוד כמה ימים, עוד כמה שעות, ועתה. עכשיו יש להיות במקום הרצוי, לא להסתפק. ב אני עוד חמש דקות, עוד עשר דקות, ממחר מתחיל יום חדש. מחר יגיע יום המזל. לא, היום פותחים את הדלת ומייצרים את היום המיוחד. לא מחכים שיום המזל ידפוק, אין ועתה אלא לשון משובם. היום. אני חייב להפיק את המירב. אין ועתה, אלא לשון תשובה. כי התשובה היא כאשר האדם משנה גישה ואומר לא מחר, לא עוד שעה, אלא עכשיו. זוהי so הגישה. כי עוד חמש דקות יהפכו לעוד עשר דקות, ועוד עשרים דקות, ועוד יום לא מנוצל, ועוד שבוע לא מנוצל, ועוד חודש לא מנוצל, ועוד חיים לא מנוצלים. מי שהוא חכם אינה בראשו. איזו חכם הרואה את הנולד? ומהי הלידה שאותה צריך לראות ולהכיר? לזהות תהליכים. כאשר האדם אומר, אני רוצה לעשות שינוי בחיים. ממתי מתחילים? מי ואתה. כאשר האדם אומר, הוא רק רוצה שלוש דקות לראות מה קורה בחדשות, שיחת טלפון קצרה וזהו, הוא באמצע לימוד. הוא עם חוויה משפחתית, באמצע עבודה. לרוב אין דבר כזה. כמה דקות, כמה דקות נגררות לכמה דקות רבות, עשר דקות, עשרים דקות ויותר. היצר הרע, לא בכל רעש גדול, הוא לא תמיד אומר, אני רוצה לעשות רע הוא לשבש את הערכים של האדם, האומנות שלו היא באמירה קטנה, בהדרגתיות. כך אומנותו של יצר הרע. היום אומר מעשה קטן, מחר מעשה קטן, כי הוא יודע את האמת. אין מעשים קטנים. המעשים הקטנים הם תמיד מגמה לקראת הנפילה הגדולה. המעשים הקטנים הם בעלי ההשפעה הגדולה ביותר שיש, והאדם רק משלה את עצמו. אז נכון, האדם לא יכול להיות דרוך כל הזמן בעשייה יעילה. ומתוכננת או מדויקת, רק צדיקים גדולים. אבל כן לדעת שישנם זמנים שכן מיועדים לעשייה יעילה וערכית. הזמנים האלה הם הזמנים החשובים במהלך היום, ועליהם צריך האדם. כן, לשים את הדגש הראוי שם, אין הסחות דעת, אין דברים קטנים, כי כל דבר קטן גורר אותנו לנפילה גדולה. נעמיק עוד. בואו נעמיק עוד קצת לגבי המלך. בתורה כתוב שהמלך לא ירבה לו נשים וגם לא ירבה סוסים. לא ירבה נשים שמא הם יסירו את לבבו מעבודת השם. גם לא ירבה סוסים שמא ישיב את העם למצרים. גם כסף לא ירבה לו. אומרת הגמרא בסנדרין כ"א, התורה אומרת... את הציווי, ואומרת את ההסבר. לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים, לא ירבה סוסים שלא ישיב את העם למצרים, לא ירבה נשים שלא יסירו את לבבו. אבל שלמה המלך אמר, אני ארבה ואני אסתדר, לי לא יהיו נזקים. ובכל אופן אומרת הגמרא שבסוף כן, הוא סבל מכך. השאלה היא, אז למה התורה כן גילתה את טעם המצווה? הרי בגלל שהתורה גילתה את טעם המצווה, שלא ירבה נשים, כדי שלא יסירו את לבבו מעבודת השם, שלא ירבה סוסים, כדי שלא יחזור למצרים, התורה גילתה את טעם המצווה. בגלל שהתורה גילתה, לכן שלמה המלך נכשל. שהרי שלמה המלך אמר שהוא יתמודד עם הנזק הצפוי. כתוב לא ירבה לו נשים, שלא יסור לבבו, וכתוב בסדר מלכים א', שלעת זקנותו, נשב כן היטו את לבבו. שלמה המלך סבר שחוכמתו תעמוד לו, ונשים לא ישפיעו עליו. והכתוב אומר שלעת זקנותו, נשב ישפיעו עליו, והרי על תלמידי חכמים כתוב, ככל שהם מזקינים הם נעשים חכמים יותר. כך מופיע בסוף מסכת כינים. אבל אצל שלמה המלך, אומר המערשו, התקיים הפוך. ככל שעמי הארץ מזדקנים, הם נעשים פחות ופחות חכמים. וגם לגבי לא ירבה לו לא סוסים שלא ישיב את העם למצרים, הוא אמר אני הרבה סוסים ולא אשיב את העם למצרים, אבל בספר מלכים א', פרק י', כתוב שהוא כן ירבה סוסים והביא אותה עם מצרים. שלמה המלך אמר, אני הרבה סוסים, אבל לא במצרים, ממקומות אחרים. כך לא יהיה לי קשר עם סוסי מצרים. אבל בסוף כן, הוא הביא סוסים ממצרים. אמנם מצינו שהתורה אומרת בעוד כמה מצוות את טעמי המצווה. לדוגמה, לשמור שבת, כי הקדוש ברוך הוא שמר שבת. להיות בסוכה למען עדו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. לא לאכול גידע נשה כזכר למאבק בין יעקב לבין שרו של עשיו. אבל אלה הן מצוות שיש להן טעם, טעם של זיכרון העבר. בהן אין חשש שהאדם לא יהיה את המצווה בגלל שהטעם לא ניתן לגמישות מצד האדם, פשוט עושים את המעשה לזיכרון העבר. אבל כאשר מדובר על טעם למצווה שקשור להווה, לדוגמה, לא ירבה לו נשים כי בהווה יסירו את לבבו. זה חיסרון שיכול האדם לומר לעצמו, אצלי זה לא חיסרון. למה? אני חזק, אני פיקח, לי זה לא יקרה. והשאלה היא, למה התורה כן אמרה את הטעם? היה עדיף לא לומר את הטעם גם באותן שתי מצוות, וכך אין אפשרות להכניס שיקולים ולהתנות את המצווה בשיקולי האדם. הרי אם התורה אומרת את טעם המצווה, כמו שהיא אומרת, לא להרבות נשים, כי זה יסיר את לבו מעבודת השם, אם כן יבוא יאמר האדם, אני כן מקיים את מצוות התורה. שהרי התורה עצמה היא מתנה את קיום המצווה. בכך שלא יסירו את לבבו מעבודת השם. זה נאמר לאנשים רגילים, אבל אני, אני באמת אדם מיוחד. אני הרי הוכחתי לעצמי כבר הרבה זמן שאני לא כמו כולם, אני באמת מיוחד. לכן אני מרשה לעצמי לקחת נשים רבות. הרי התורה עצמה אומרת את הטעם, אם התורה אומרת את הטעם והסבר המצווה, היא כנראה מצפה מאיתנו שאנחנו נפענח בעצמנו את המציאות ונגדיר את המצב ונקבע האם כן או לא לקיים את המצווה. אז למה התורה חרגה ממנהגה הרגיל וכאן היא כן אומרת את טעם המצווה? אדרבה, כאשר התורה אומרת את טעם המצווה, היא מבלבלת אותנו לכאורה. היא נותנת לדעתנו להכריע האם כן או לא לקיים את המצווה. הכל תלוי בטעם המצווה. המערשו שואל, למה דווקא בשתי המצוות האלה התגלה טעם המצווה? הבעיה של ריבוי נשים שמא יסור לבבו מעבודת השם. הבעיה של ריבוי סוסים שמא ישוב למצרים. שתי הסיבות האלה הן בעיה בפני עצמה. כלומר, זו בעיה ששר ליבו של האדם מעבודת השם, זו בעיה שהוא חוזר למצרים, והחיסרון הוא לא רק ריבוי נשים, אלא גם בתוצאה ששר ליבו מעבודת השם. לא רק ריבוי סוסים, אלא גם בתוצאה שהוא בסוף יחזור למצרים. בעומק יותר, התורה לא מביאה איסור... ונימוק, איסור ותוצאה, סיבה ותוצאה, אסור להרבות נשים והסיבה כדי שלא יסור ליבו מעבודת השם, לא, אלא האיסור הוא להרבות נשים ואין לשאול למה, אלא מיד זה קורה, מיד כאשר הוא מתעסק בלהרבות לו נשים, כבר סר ליבו מעבודת השם, כלומר זו לא תוצאה שתקרה עוד שבוע, אלא זה קורה מיד כאשר הוא מתעסק בלקיחת נשים רבות יותר ממה שמותר לו. כאשר הוא מתעסק בלהשיג סוסים יותר ממה שהוא צריך, הוא כבר דוהר למצרים. אמנם זה יקרה עוד כמה שבועות או כמה שנים, אבל מבחינת התורה זהו, זה התחיל, זו תוצאה ודאית שעתידה להיות. זו לא אפשרות שאפשר להתגבר עליה, זה כבר מתחיל. זו הגדרת המעשה. אם הוא מהרבה נשים, הוא כבר מסיר את ליבו מעבודת השם. זה לא יקרה. ואם זה יקרה, יכול האדם לומר שיש לי בחירה שהתוצאה לא תהיה. לא, אין לו בחירה, כי התוצאה מתחילה מיד במעשה. אם הוא לקח ריבוי נשים מיד, שר ליבו מעבודת השם. ומה למדנו כאן? החכם מכל האדם. דווקא אותו מציגה התורה כמי שטעה בהקשר הזה. כי התורה מלמדת שבמה שקשור ליצר הרע, האדם מרגיש שהוא גדול עולם. הנה האדם אומר לעצמו, לי מותר, אני לא אפול, אני שונה מאנשים אחרים. אני אראה פרסומת ואני לא מושפע מהם. אני אהיה בסביבת אנשים משליליים והם לא ישפיעו עליי. אני אדם חזק, אני לא צריך לשמור על עצמי. אבל רבותינו אומרים... עד שמתפלל אדם שתיכנס התורה לתוך גופו, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך גופו. כלומר, לא רק מתפללים לבורא עולם להכניס כן תוכן חיובי לתוכנו, אלא גם מתפללים שהבורא יעזור לנו להתרחק מתוכן שלילי. כי האדם הוא גדול מדי בעיני עצמו, הוא חזק מדי בעיני עצמו, הוא משלה את עצמו. בעיני עצמו, וכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, אפשר להסביר כך. כל הגדול מחברו, מי שהוא מרגיש שהוא גדול מחברו, הוא מרגיש שהוא באמת מבין את עצמו, הוא באמת יודע כמה הוא טוב ואיכותי. הוא יודע שהחבר שלו הוא אדם חלש בהשקפה, הוא אדם חלש בשליטה עצמית. אבל אני, אני גדול מחבריי. כל הגדול מחברו, מי שמחזיק את עצמו שהוא גדול מחברו, יצרו גדול ממנו. מהיכן מגיעה המסקנה שאני גדול מהחבר שלי? איך הגעתי לכזו תובנה? שאני חכם יותר, אני לא אהיה מושפע, אני כן אדם, עם שיקול דעת בלי שום נגיעות בדבר. אני כן אדם ענייני ואובייקטיבי. מאיפה מגיעה האשליה, הגישה והתפיסה שאני גדול מחבריי? כי יצרו גדול ממנו. כי היצר הרע שלי גדול ממני, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. כל הגדול מחברו בעיני עצמו, והאשליה שלו, זה כי יצרו כבר גדול ממנו. אם האדם חושב שאני גדול, אני גדול מהחבר שלי, זה כי היצר שלי גדול ממני עצמי. אנחנו רואים מישהו מתקרב לאנשים שליליים, אנחנו רואים שהוא יותר מדי מתעסק בחומריות, מיד אנחנו אומרים זהירות, הוא יכול ליפול, הוא יכול להידרדר, אבל כאשר זה קורה לנו, מה אנחנו אומרים? אני, אני חזק, אני מכיר את עצמי, אני אתמודד, זו האשליה. לכן התורה לא אמרה את טעמי המצוות, ולמה? כי אם התורה הייתה אומרת את טעמי המצוות, האדם היה אומר, אני אסתדר, אני מסודר, אני לא צריך את המצווה הזו, כי לי יש פתרונות אחרים שהתורה לא חשבה עליהם. או שהתורה לא בדיוק התכוונה אליי, התכוונה לסתם אנשים. ולכן לטובתנו, הטוב ביותר שלו, יהיה טעם למצוות, כי רק כך יקיים האדם את המצוות ויקיים את רצון השם דווקא. בגלל שטעם המצוות לא ידוע, זה עוגן ההצלה של קיום המצוות. אם קיום המצוות היה ידוע, יצר הרע הצפון בתוך ליבו של האדם, היה משתלט עליו תדיר, הוא מורה היתר מתי שהוא רוצה, ולא לפי רצון השם. ולכן... טעמי המצוות לא ידועים לנו כדי שיוכל להתקיים בנו תמים תהיה עם השם אלוקיך. איך? <אח> על ידי שנקיים את המצוות כפי שראוי לקיים אותן. ניישר את דעתנו, את מחשבתנו ואת ליבנו ואת מעשינו. לקיים את רצון השם. אחרי שאנחנו יודעים שאת רצון השם אנחנו מקיימים, אז נוכל לחפש עוד טעם שיוסיף למתיקות העשייה שעושה האדם את המצווה. אבל הטעם הוא לא סיבה לקיום המצווה, הוא רק מוסיף טעם למצווה המוכרחת שתעשה על ידינו. היו ברוכים.